עשית בריאות, את נהדרת, נהדרת. משהו, כל הכבוד לך. גבלה. חיוך. חיוך. חיוך הגוואלה. claro, no, כפיים! תגידו שזה חינוך הכל שאתם אנחנו חוגגים, בסדר. את נהדרת. למה אני נהדרת? תודה, מקום ראשון בשביל את נהדרת, את הורסת. אבא. יאללה בואו. תגידי לו שיצא כבר, תצא. אני לא מוצאת את עצמי ברובו שלו. בוקר טוב, אין מעליות היום, לא עולים בכלל לצד. אנחנו היום, זה יום מיוחד, אנחנו צריכים את תעלו לבד. שלוש ארבע זה, אני כן בתקשור דקה אתה מכיר לי אני כן בתקשור דקה אבל קודם כל מחיאות כפיים, גיא, תבקש מחיאות כפיים, תבקש מחיאות כפיים, גיא. מחיאות כפיים. אני רוצה לשמוע, קודם כל, כולם, יד ימין גבוה באוויר, יד שמאל גבוה באוויר, ומחיאות כפיים. להתעורר, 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 להתעורר. אני רוצה לאחל לכולנו, ולכולכם עובדים, שיהיה לכם חג שבועות שמח, המון אושר, בריאות, ושאמן יהיה שמח כל השנה ולא כפיים. כפיים, להתעורר. ועכשיו לכבוד החג הבאנו לכם המון הפתעות. כאשר ההפתעה הראשית נמצאת כאן על הבמה, קבלו במחיאות כפיים את טולי ובולי במופע השבועות, בבקשה! טולי ובולי. צלנו על כתפינו, ראשינו עטורים, מתוך הארץ לנו הבאנו ביקורים, מיהודה ועד שומרון, מן העמק לי, בנו ברך לנו, ביקורים איתנו, אך בטוב, חלב בחליל, אך בטוב, חלב בחליל.